גימטריות חשובות ביותר. עניין גימטריה, אנשים צריכים לדעת. גימטריה זה אחד מה-32 הדרכים של רבי יוסי הגלילי. שהדרך ה-29 זה גימטריה. הרוקח על התורה מביא גם שגימטריות זה, וידוע שכל העניין של הקבלה בנוי על גימטריה, שמות השם במילוי. כל זאת, מה שחשוב גם לדעת על גימטריה, ואז אם שם גימטריה, סיפורים זה שטויות. גימטריה, כך כתוב בספרים, צריכה להיות מבוססת על חז"ל, על האמת שהתורה, כפי שנראה בטבלה הזאת, או לא טבלה, טבלה עשינו, אבל נראה את הגימטריות, ואיך כולן מתאימות לדברי חז"ל, שמסבירות את המצב שלנו היום. מה, לפני זמן ראיתי, לא יודע, עכשיו בורידי את זה אולי, אבל לפני זמן ראיתי שכתוב על המקובל הרב דוב קוק, שבאמת ממש מוכיר ומכבד את לשרינו אלה חללי ישראל ומלחמות. קדושי עליון, ברור. אבל יחד עם זה, זה מה שהוא אמר, שחיילים נרגים בגלל חילול שבת. מה זה? דבר לא מדברים על חילול שבת שצריך אותו כדי להילחם, פיקוח נפש, אין מה לדבר. אבל סתם, לשן סיגריה, דברים אחרים שחיילים עושים בזה, לא, סתם חילול שבת, לצערנו. לצערנו זה מאוד נפוץ, מפוזר, הרבה עושים בזה בהרבה מקומות, מה נעשה? וזה אומר, סכנה, מפחיד. זה ראיתי בפירוש, הוא אמר איזה, בחר חילולי שבת באופן כללי, והוא אמר, זה מפחיד. ככה שנראה, דרך אגב, זה לא רחוק מדברי חז"ל. החז"ל אומרים, למה עמלק להילחם עם ישראל? בגלל חילול שבת, זה גמרא, שבת שמביאה. ונדפצת, שיכולת חוד הגמרא מביאה שעם ישראל, דתן ואבירם, חיללו שבת. כלומר, כל ישראל ערבים זה לזה, ויבוא עמלק ולחם ישראל כבר חיללו שבת. עוד הגמרא מביאה שם, שעם ישראל שאלו, יש השם, ממין? ויבוא עמלק, שעם ישראל מסתפקים באמונה בעמלק, כן? ספק, גימטריה עמלק אומר, אז שאתה מסתפק באמונה, בא עמלק להגיד לך שיש בורא, צריך להתפלל אליו. עוד, מאותו מקום, חז"ל אומרים, כתוב ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. מה אכפת לנו איזה מקום? היה בעבר. נו, היום יש רפידים שישראל נתנו בחזרה גם 20 בסיני. אבל מה, בתורה, זכה את השם. אומר, כן, רפידים זה ריפוי ידיים, מרמז שישראל היה רף ידיים בתורה המצוות, בקיום המצוות. מפחיד. ככה שהגימטריות האלו למעשה מחזקות את מה שהרב קוק אמר, מקובל דב קוק, והמציאות של חז"ל. אם כן נראה גימטריות מעניינות ביותר, וכולם מאמצות את היסוד הזה. דרך אגב, הרוקח, שגם אחרים מביאים על החשיבות של גימטריות, שרמוז בתורה שכתוב, ספר דברים כתוב, כי לא דבר ריקו מכם. כן, מתייחס פשוט דברי תורה. אומר הרוקח על התורה, כי לא דבר ריקו מכם, גימטריות. מה הקשר? הירושלמי שואל, מה זה מכם? כל דבר ריקו, מה זה מכם? כל דבר ריקו. מכם, אם אתם חושבים שזה ריק, אתם ריקים, כן? לא חושבים, לא לומדים, לא מתבוננים. אז זהו זה. כל דבר ריקו מכם גימטריה. גימטריה זה דבר עצום, רק אם אדם חושב גימטריה זה... כל הקבלה זה גימטריה. אם כן, איפה את הגימטריות מאוד מעניינות ומלמדות אותנו לצערנו מה קורה. יש לנו עכשיו מלחמת עמלק.
עם עמלק, ועמלק זה עם שעושה לוגדה מה שעסקה כלב, איראן, כן, וכל הנספחים האלה, חמאס, פתח, כל אלה שיד, עד הדש, רוצים לחסל את ישראל, ללוג את דמה של ישראל, זה עמלק. יש לנו מלחמת עמלק, לא. עם מה עומדים נגדה יום השבת? שומרים את השבת? אין מלחמת עמלק, אין. זה לא מזנק, כמו שידוע, נוחש, 358 משיח, 358 ביחד. נחש זה עמלק שעומד ומפריע לביאת המשיח. ביאת המשיח, הגימטריה, 776. מה מקלקל את זה? מה מונע את זה? רוצים קהלים שלים. לא, לא, אתה הבאת המון צרכים שלה. אמרתי, צרכים שאני מביא זה כתוב גם בספרים. איי, למה המשיח לא בא? בגלל שיש חילול שבת. בגלל שהרמב״ם אומר כך הלכה, שאין ישראל מגלים על הביא תשובה. צריך תשובה כדי לשחות לגאולה. כן, צריך תשובה לגאולה. וכשאין תשובה, אבל הרמב״ם אומר בסנת, לא, שהתורה כבר הבטיחה, שאם לא יעשו תשובה, מעמיד עליהם מלך השקע, מה נשים שרות נוראות. ושיש שרות, ישראל חוזרים בתשובה, מתפללים. כן, חילול שבת, 776, כנגד ביאת המשיח. חילול שבת, מה כנגד ביאת המשיח? מה עושים? שובו אליי ואשובה אליכם, סוד גדול. התשובה בשביל ביאת המשיח. ממשיכה מעלה, זה טוב, בדרך אגב, סוף 6, לא 8. כן? כל אחד 6, כן? 776, ושוב בנים שובבים 776, כן, עוד פעם יסוד, תשובה, ושוב הבנים שובבים 776, נו, ואם באמת עושים תשובה, זוכרים שתהיה את הגאולה באחרית הימים, 776, וזה יהיה הישועה שלמה, לא ישועה ממשיכה וחוזרת לעשרות, הגלות חוזרת, לא, הישועה שלמה. וכן אתם רואים פה, ממש לא יאומן, לא יאומן. יום שבת, שמירת שבת, כנגד מלחמת עמלק, מלחמת, כל המלחמות נגד ישראל, שבת מגינה, ידוע מפורסם. הספרים שהקידוש בשבת שנעשה היום, מי שיעשה 70 מילים, 35 ואחולו, 35, עכשיו ברכה וקדש יום השבת כתעזר. 70 ביחד, כנגד 70 אומות העולם. והפסיכה, יום השישי, עוד שני מילים, 72, זה כנגד אדום וישמעאל, בדיוק כאילו השורשים שכל אויבי ישראל, אדום וישמעאל. הקידוש, הקדושה של קידוש שמירת השבת, הקידוש הזה, הפתיחה לשבת, זה מגן על ישראל מאומות העולם. 70 זה גוג ומגוג, זה אומות העולם, כן. שבראשם אדום וישמעאל, רואים את זה, האסלאם. אם כן, שמירת השבת, יש בה כוח עצום להגן ישראל מאויבי ישראל. טוב. ממש שמענו את הדברים האלה, אבל ראינו באינטרנט איך הרב קוק באמת צועק וכואב לו, בוכה, אכילה מחלים שבת. ראיתי שהוא אומר שישראל נהרגים חיילים בגלל זה, טוב, זה מלחמת עמלק. כמובן שזה חילול שבת, שאין בו צורך, להפך, כמובן יש מלחמים, פיקוח נפש, יש מלחמה ושבת, מוכרחים להילחם בדי, כן? אבל לפעמים חילולי שבת שלא נצרכים. זה בדיוק הסיבה שחרדים לא רוצים ללכת לצבא. שיש דברים שבשביל חרדי זה ירק ולעבור, והם לא, כן, לא מקפידים, לא. שירת נשים לא נורא, הכל בשער, לא נורא, לא נורא, זה לא נורא, לא נורא, כן. לא יודעים שדברים קטנים, זה מה אומר החזניש, החזניש אומר,
המושג אהבה אצל החילונים ואצל הדתיים. אצל הדתיים זה קראת, כמובן, איסורים שקשורים, ואצל החילונים זה אהבה באמת. איך אפשר לעבוד, להתייחס לכאלה שרואים את ההפך מהיהדות? טוב, עושים חטיבה חרדית, יפה. אבל הנה באים אלו מזה שהמערכים משהו, אחים בנשק, מה שאומרים, בשום אופן לא רוצים חטיבה חרדית, מה זה? מה זה? זה כמו באיראן, כן? כביכול החרדים באיראן, כן? זה אותו דבר, קיצונים שם. זה אותו דבר, מה, חטיבה חרדית? אין חטיבה חרדית, זה מקום ללכת לסבא, מה? חטיבה חרדית, הכוונה שידאגו לצרכים של החרדים, מה? להיכנס בלי זה, אמנם אנחנו היינו בצבא אחרי שגמרנו את הישיבה, ראינו, זה ודאי לא מתאים. אדם חרדי שעושה לשמור כמו שצריך את התורה והמצוות, והצעתרים של... זה המציאות, מה נעשה? אנחנו היינו בחרמש דרך אגב, כן? חרמש, חברה בלי משיעה, זה היה זה, אשר יצח את זחל היום. אני חושב שאין זחלים, אלא יש טנקים. טוב, אח שלה יהיה, אוקיי, סבת שלומדים תורה, הבאתי את הסיפור של הבלה, כן, שרצינו להתגייס בשביל המבצע סיני, אמר לו, זה לא ייקח הרבה זמן, אתם עכשיו בישיבה, אתם באש התורה, כלומר, באש של התורה, איך כתוב, יש דעת למה, התורה היא אש כנגד הכוסים, כנגד המלאכים, אז מי שנמצא באש תורה, בלימוד תורה, ולכת לישיבה, זה הפסוק שאומר, מהאש יסר אל האש יבוא, הרב נתן שיחה על זה, ממש, הוא בער, בער, ואמר, זה לא מלחמה שיהיה הרבה זמן, ועזבו את הישיבה סתם, מצד שני, אתם בלימוד עכשיו, באש התורה, זה שיעזור, ללכת עכשיו לעזוב, מהאש יסר, מאשר, צהר מאשר יבוא, כן, בפסוק, כמובן שלא התגייסנו, לא הלכנו, אחד הלך ולא חזר. חוזר, זה המסירות, מה נעשה? חזר, התורה, מדרשי חזר, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים, עומדות זה היו רגלינו במלחמה, בזכות שערי ירושלים, ציון תורה, שלומדים בירושלים תורה. זה הזכות שקיימת עם ישראל. זה שם קיים את עם ישראל. ברגע שפוגעים בזה, אחילו שבת, שרינו כל הדברים. כמובן זה מביא חס ושלנו. ממש נסב נורא נרגים, שישה נרגים. אך כאב הלב כל אחד ואחד לשמה יקרד. טוב, שנסו קצת לשמור שבת בסבא. שישמרו שבת, שבת ש... כמובן, אם אני נעשית למלחמה, כל מי שצריך לצאת, זה פיקוח נפש, זה מצווה, כמובן, כן? אבל חלול שבשר, משל סיגריה, תפגור, דברים אחרים, לנסוע ולצייד, טוב, כמובן שהיום הסרטן חזק, חזק לא נותן, זה עולה, עולה לנו בדם. אם כן, גימטיות מעניינות, וגימטיות זה משמעות גדולה של גימטיות, בחוץ שהם באים לסמוך ולסמוך את דברי חז"ל, וכל מה שכתוב פה זה חז"ל, כן? זו ייתן השם ונזכה לביאת המשיח, ב-776 לא זכינו, צו שיניים וב, מוצאי שביצה, בדיוק אדם יכול להיות 77, אם נשואים מלכות בשלוש שלמות, 777, יש הסבר? נו, אז אולי ניקח כמה אותיות יש בביאת המשיח. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עם הכולל, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. כמה זה 776 ו-9? השנה הזאת. 785. נו. רבותיי, ממש, השנה הזאת
נזכה לביאת המשיח, אז שוב בנים שובבים, שוב אליי ושוב עליכם. ממש לא יאומן. יש לנו עניין, גמרתי הרבה פעמים, אומרים גם בלטורים, יש עניין, לא זכינו לביאת המשיח פשוטה, 776, אז זה ספר של האותיות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ביחד זה 785, תשפ"א. נו, אם לא יהיה בתשפ"א, אולי תשפ"ב, נצטרך להוסיף גם את הכולל, שיהיה 786. אבל אני מקווה שעשו תשובה, זה הזמנים כל כך מיועדים לתשובה. עכשיו, מה נגיד, מה נאמר, מה נדבר, כמה ישמר את זה. טוב, בכל זאת, אני נראה שזה משמעתי, ואמרתי עוד פעם, ששמעתי את הרב קוק, שככה אוהב את חיילי ישראל, ואומר שחילול שבת מביא להרג. מה זה מביא כזה, חילול שבת, אם אמרנו חילול שבת זה המלך שבא ללחם ישראל בירה, זה שבת. בכל זאת, זה מה שאנחנו רואים פה, הכל מבוסס על דברי חז"ל, והתקווה שנעשה שוב אליי ושוב עליכם, יכולים להשאיר בניגון של שחיברת שובו אליי ושוב עליך, כן? ושובו בנים שאוהבים, ואז נזכה לגאולה באחרית הימים, נזכה לישועה השלמה, במהרה, ואמן ואמן.